Today I'm going to make an unprecedented offer to Iran. זה כבר כמעט נהיה שגרתי. ראש הממשלה נתניהו, אולי הקול הבולט ביותר בשנים האחרונות נגד איראן, החליט לעבור צעד. This is a bomb. במקום לתקוף את המנהיגים האיראנים, הוא עכשיו מדבר. או לפחות מנסה לדבר דרך הטוויטר, הפייסבוק והיוטיוב עם מי שחיים במשטר האייתולות. Can you imagine what would happen if the Iranian government, instead of wasting your money on Syria and Yemen and unnecessary wars in the Middle East, would start investing it in solving these problems in Iran? The solution to all these problems is the Iranian people. היו בישראל מי שהתנגדו למהלך הזה, חשבו שמדובר בעוד גימיק. If you want peace, help Fatame. אבל המספרים מדברים בעד עצמם. הסרטון הזה, לפי נתונים פנימיים שנאספו במשרד החוץ, קיבל כבר יותר ממיליון צפיות, ומצליח לעורר תגובות. ובין הלייקים וההודעות, היו גם מי שראו כאן, כמו הצייצן האיראני הזה, עוד דוגמה לזרוע הארוכה של ישראל באיראן. יש לו עשרות אלפי עוקבים בטוויטר, והוא נחשב באמת לאחד ממובילי דעת הקהל, והוא עשה ריטוויט לעמוד ראש הממשלה ואמר, אם עד עכשיו היה לכם איזשהו ספק שישראל לקחה ארגזים שלמים של מסמכי הגרעין, עכשיו תסתכלו טוב טוב לשמות של המקומות שהוא מתייחס אליהם ותדעו שזה נכון שזה קרה. קדמה לסרטון הזה עבודת מודיעין של ממש. לא סתם מזכיר נתניהו את בעיות המים באיראן, או במקרה כמובן מציין את שמו של קניון שופינג מפורסם. ותודה לאל, אנחנו יש לנו עיניים ואוזניים, ויותר מכך אם תרצו, גם באיראן. והתגובה מהמשטר האיראני לא איחרה לבוא. נוחס פזילין רג'ים טאביסקה דר אדאמיה ג'נג רוואני سیاست‌های خصمانه و تلاش‌های مخربی که همواره علیه جمهوری اسلامی ایران طی دهه‌های گذشته داشته این نوع اقدامات رو انجام بده که قطعاً با شکست مواجه میشه و تلاشی است مذبوحانه و بی‌حاصل چرا که ماهیت این رژیم برای مردم ایران کاملاً روشن هست. ישראל לא לבד בפעילות הזו, איתה יחד מהדהדת את אותם מסרים בדיוק גם ארצות הברית. I have a message for the people of Iran. The United States hears you. The United States supports you. The United States is with you. And you should know that the United States is not afraid to spread our message on the airwaves and online inside of Iran either. כבר עכשיו הלחץ על איראן נמצא על סף נקודת רתיחה. הפגנות ברחובות, משבר כלכלי, חברות שהודיעו שיפסיקו את עבודתן באיראן, וכל זה אפילו עוד לפני שממשל טראמפ הטיל את העיצומים. במערב, יש מי שכבר מפנטז על קריסת המשטר בטהרן. We are for the Iranian people having a government that represents them, not one that represses them. So if that's behavioral change by a regime within, that's great. If that's giving the opportunity for the Iranian people themselves to take control of their government and to have a government that actually represents their interests and future, that's good as well. ובתוך הממשל האמריקני, הדעות חלוקות. היועץ לביטחון לאומי בולטון, נץ בענייני איראן, סבור שימיו האחרונים של המשטר קרבים. Our goal should be regime change in Iran. במשרד החוץ של ארצות הברית, לעומת זאת, חושבים אחרת. This new strategy is not about changing the regime. It is about changing the behavior of the leadership. ובישראל, ציוץ שהחל בהצלחה על המפגינים האיראנים, נמחק אחרי שספג ביקורת, אף שזו דעתם של רבים ובחירים במערכת הביטחונית והמדינית, בישראל העדיפו שלא להשמיע אותה בפומבי. אנחנו חברים של אזרחי איראן, אנחנו תומכים ברצון שלהם להתנער מהמשטר הדיקטטורה. הם רוצים לחץ מבחוץ ולחץ מבפנים כדי להביא להפלת המשטר האיראני. המשטר האיראני לא טוב גם לאזרחים האיראנים. הוא לא רק לא טוב לנו כמדינת ישראל, אבל הוא גם לא טוב לאזרחי איראן.